שלום לכולם, שלום לכל חברי תנועת כמוך, 12,000 מתנדבים שהצטרפו במהלך השנה האחרונה. שלום לכל עם ישראל, שאני מקווה שגם הוא יצטרף במהלך השנה הבאה. תנועת כמוך היא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. כן, זו התנועה שתעשה מפנה חברתי במדינת ישראל. אם תיכנסו לתנועת כמוך, תעשו על הדרך איזה לייק, שזה ממש לא הדבר החשוב, ותיכנסו לדף הניווט, תראו כמה עשיר ובגוון הפורומים של ההתנדבות. יש המון פורומים. אתם חייבים לפחות להיכנס לפורום מתנדבים המתפללים לבריאותם של חולים. בפורום הזה, שזה התחייבות לדקה בשנה, אפשר לומר שזה שווה ערך לאלף שעות. כן, הפורום הזה, 2,300 איש התפללו לבריאותי כאשר היה לי בחודש מאי, היה לי פוליפים סרטניים שקרתו לי אותם במי הגס ואמרו לי שהפכתי להיות משתלה ללא אישור, ואז בחודש דצמבר אני צריך לבוא שוב. אבל היות ושמתי את השם שלי והתפללו עבורי, בחודש דצמבר לא מצאו כלום. זה לא אומר שאני לא ממשיך להיות במעקב. אני מאחל לכולנו שיהיה לנו חג פסח שמח. אני מאחל לכולנו נתינה ללא תנאי. אני מאחל לכולנו פרנסה טובה, עושר ועושר, הרבה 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 חוויות של טוב לב ועזרה לזולת. ואהבת לרעך כמוך, אין משפט יותר יפה מזה. אני אוהב את כולכם. להתראות ולילה טוב.